אבנים מכל הסוגים. אבן מרובעת, אבן מעוגלת, אבן מחודדת. לכל האבנים משותף. כל אבן זועקת, אל תשכח. כל אבן היא סיפור חיים. כל אבן מסמלת את אותם יהודים. טרבלינקה, ים של אבנים. 17,000 אבנים בטרבלינקה. 17,000 אבנים. אפורות, תוממות בטרבלינקה. אבני גרנית שתקות. אבנים מתות. כל יום שעובר, הן מתות יותר. מתות את זיכרוננו. 17,000 אבנים דוממות בטרבלינקה, מזכירות שלא נשכח את מיטתן. אבנים אפורות, דמן אפור, דם אמיתי אפור. 17,000 אבנים בטרבלינקה נותנות למותן חיים. לזכרו של יאנוש קורצ'אק, דרכו האחרונה. הוא הלך לפניהם כה שקט, כמו לחג הוא כיוון צעדיו. אנה, אנה זה נלך כעת? שואלים ותמיים ילדיו. אנחנו יוצאים לחופשי, ראו, השער נפתח לרווחה. לא לבכות, רק לשיר, רק לשיר. שירי חג ושירים של שמחה. והרחוב התפרס כמו מרבד לרגלי ילדים יחפים. השרים איננו לבד, צועדים לנופים היפים. כי הדוקטור, הוא לא יעזוב ילדיו. הולכים כאן כולם, הוא איתנו הולך, עד הסוף. הוא איתנו לעד, לעולם. רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דימה, הלב בוכה ולא נודע. הוא לא רוצה ללכת, אלוהב קורס אפתרון. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דימה, הלב בוכה בשקט. כשהלב שותק, הנשמה זורק. ישראל ומהתפוצות, בנים ונכדים לניצולי השואה, מדליקים משואות אלו לזכרם ולכבודם של הילדים, הנוער, ההורים, הסבים והסבתות שנרצחו ונטבחו על ידי המרצחים הנאצים ועוזריהם. טקס הדלקת המשואות. אני מזמין את אשת העדות הגברת שושנה פרגו להדליק נר זיכרון, בבקשה. נר זיכרון לקהילות יהדות אירופה שהושמדו והוחרבו מתוך מזימת רשע למחות את שם ישראל ותרבותו מתחת השמיים. משואה שנייה, הגברת אנקה גולדפינגר, נר זיכרון למיליון וחצי ילדים אשר נטבחו בידי המרצחים הנאצים ועוזריהם. נשמות 600 רבבות אלפי ישראל שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנקברו חיים
ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. יזכור העם את בניו נושאי המרד והמלחמה באויב, את לוחמי הגטאות, אנשי הארגון היהודי הלוחם, את מאות הלוחמים, יקרי הנפש ואלומי השם, שקמו לעורר נואשים, לגבורה, עמדו מעטים בלהבות הקרב מול אויב חמוש ואכזרי, נפלו. נשקם המצר בידם הנטויה וליבם עומד לגאולת עמם. אנו זוכרים בריאת כבוד את עוז רוחם של אחינו שמסרו נפשם על עמם בקדושה ובטהרה, את מסכת הגבורה של נצורי הגטאות ולוחמים שקמו והציתו את אש המרד להצלת כבוד עמם, את מאבקם הנשגב והמתמיד של המוני בית ישראל על דמותם האנושית ותרבותם היהודית, את חסידי אומות העולם ששמו נפשם בכפם להצלת יהודים. עם ישראל גיבוריו וקדושיו, והם ששת המיליונים, אנשים, נשים וטף, שליש עם. פסוקי תהילים. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרוש ואל תשקט אל, כי הנה אויביך יעמיון, ומשונאיך נשאו ראש. על עמך יערים וסוד, ומשונאיך נשאו ראש. והתייעצו על צפוניך, ואמרו לכו ונכחידם מגוי. ולא יזכר שם ישראל עוד, כי הנה עצו לב יחדיו, עליך הברית יקרותו. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבע לרסיסים המזר. תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי איפה יש עולם אחר לחיות, שאנשים רצים אל תופת כמו אל ים, אני ארוץ אל תוך האש אם יחזרו משם. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזר. המגפה אשר פשטה בינינו, המוות הקוצר בחרמושו יום יום, גדולים וגם קטנים, אין מפלט ממנו. לב האבות עולם בחרדה, האם כבשה פניה בידיה, יד טיפוס נורא חונקת את ילדה, גוזל המוות חיש את ילדה. שם בטרבלינקה, שם בטרבלינקה אלפי נשמות מרחפות מעל שדה חרוש, שם בטרבלינקה מכסה הדשא הירוק את ידיהן השלוחות, משם בטרבלינקה הן קוראות לי, וכל זה הקטן הגיע עד לרגבי ארץ ישראל. הוא משך אותי בכבלי ברזל אל טרבלינקה, מיידנק, אושוויץ, לובלין, ללכת אל הרגבים, לחוש בחיים הקבורים מתחת לפני הקרקע, לנגוע בעקבותיהם, ללטף במבט. ולמרות ששם, בטרבלינקה, השדה חרוש וירוק, ולמרות שאפלת המוות שוררת שם, אני ייחשתי בהם, באחיי, ובאלפי נשמותיהם שזעקו אליי, מתוך הרגבים הצעירים. וכשנגעתי שם, בטרבלינקה, באדמה המיוסרת, באדמה הזועקת, פתע ידעתי להעריך את האדמה שלי, את אדמת ארץ ישראל. כן, שם, בטרבלינקה, למדתי אהבת מולדת מהי. תשובתה של ילדה מארץ. דוניה יקרה, סלחי לי על כי התמעמדתי בתשובתי יובל שנים. רציתי לספר לך שבאותן שנים הקמנו לך ולששת המיליונים אשר נספו בשואה מצבה, לא משיש ולא מאבן, כפי שביקשת. לא מקום אליו באים לבכות מדי שנה, אלא בית הקמנו. בית קטן, לא גדול, ומסביב לבית גינה, שעים, רחובות, כבישים והמולת חיים. ובבית הזה הרבה קולות של צחוק ושמחה, קולות של ילדים שבאו הנה מכל קצוות העולם. ילדים יהודים ממרוקו, מפולין,
מאתיופיה, מרוסיה ומאיפה לא, וכולם חיים כאן יחדיו. דוניה, אני שומרת את מכתבך כצו חיים לנו, את הבית הזה, האחד שיש לנו, עלי אדמות לא נעזוב. על הבית הזה נשמור מכל משמר, את הבית הזה נייפה ככל שנוכל. כי את, דוניה, וכל ששת המיליונים, לימדתם אותנו. כי אין לנו בית אחר. הבית הזה הוא מצבה לכם וצו לנו. יש נפס לבן באופק מול ענן כולם כל שני יש מילים נעים בחר ומחר עולות אחר כל שני בקש לו יאי לו יאי אמר לו כל שני השיר הבא חובר פה, בדרך לטרבלינקה, אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, בגלל המשיח, ואף הלבי שהיא מנעה, היא עם כל.